מה עם התחרות? הייתי אצל הרופא, הוא אמר שזה רק נקע, לא שבר. הוא לא יכול להבטיח שאני אהיה כשר עד התחרות. תקשיב לי טוב. אין מצב בעולם הזה שאתה נותן לדקל להתחרות במקומך, הבנת אותי? אתה תעשה פיזיותרפיה כל יום, ואתה תתאמן, ולא רק שאתה תתחרה, אתה גם תנצח. תודה, אביגי. על מה? שאכפת לך. טוב, זה רק בגלל שאתה הורס. מה היה עם הסוכנת? היא רוצה שאני אפגש עם הבוס שלה, ואם הכל ילך כמו שצריך, אז שאני אחתום אצלם בסוכנות. נו, זה מדהים. כן, אבל... זה אומר שאני צריכה לעזוב את אקס בריבוע, ואנחנו צריכים לצלם את הקליפ לתוכנית ההיא של הסקאוטר. סיפרתי לך. אז? אז מצד אחד הם היו ממש מגילים, ומצד שני... לא יודעת, רק בזכות אוגה אני גאיתי שאני יודעת לשיר, אתה מבין? לא נעים לי להבריז להם. את עוד לא מבריזה להם. היא בסך הכל ביקשה ממך לבוא אליה לפגישה, נכון? עוד לא ביקשו ממך לבוא לחתום על כלום. נכון, אבל אם הכל ילך כמו שצריך, אז הם כן יבקשו. ואז מה עם התוכנית? לא יודעת, אוג ונער ממש מתלהבים מזה. מתלהבים ממה? בסך הכל הציעו לכם לשלוח שיר לאתר, זה אפילו לא אודישן. בשביל זה לוותר על ייצוג אישי בשוהם? זה הסוכנות הכי טובה בארץ. איפה אתה מכיר את שוהם? כולם מכירים אותם. חוץ מזה שבן דוד שלי מיוצג שם. מי זה בן דוד שלך? עדי גאון. עדי גאון זה בן דוד שלך? מה? אני מעריצה אותו. הוא הורס. כאילו, לא... לא הורס כמוך, אבל... אז אתה אומר שאני צריכה ללכת על זה? לדעתי אין לך מה לעשות. עכשיו חינם ב-SVOD Kids, ספריית טימיק.